שלום. אני רוצה לספר לכם שהייתי בכנס מחנכים וסיפרתי להם שתודעה זה דבר שבונה והורס. תבאת להם דוגמה, אם מסתכלים נגיד על לבנון. הם חיים באותה קיבת ארץ כמו אנחנו, ואין שם אחר של חלב, מים, דלק, חשמל. מצב שערורייתי. למה? כי התודעה החינוכית שלהם היא הרסנית, כמו בסוריה, כמו בלוב, כמו באלג'יר. תודעה יכולה להחריב מדינה. תרבות מתוקנת, מתקנת מדינה, כמו בישראל. דוגמה נוספת אפשר, מהרפורמים. הייתה להם איזושהי תרבות תודעתית של נתקן את העולם דרך מגורים בניו יורק ובלוס אנג'לס, ונתקן את התורה. איזושהי חשיבה, והתוצאה היא שהם מתבוללים והולכים ונאבדים מעם ישראל. ואמרתי להם, אתם המחנכים יכולים לייצר תודעה בונה, זה תפקידכם. ואז בסוף שואלים אותי, אחד שואל אותי, הרב, מה זה תודעה בונה? מה התודעה האמיתית? אמרתי לו, חביבי, כל החיים שלך הייתה אמור ללמוד מה התודעה האמיתית. עכשיו אתה שואל, וזה באמת הדבר הכי משמעותי, שנזהה בתוכנו מה התודעה האמיתית של אמונה, של תורה, של ארץ ישראל, של גאולה, שהיא התודעה שבונה את עם ישראל. ולא תודעה שקרית שאנחנו יודעים איך היא מפרקת, רואים איך היא מפרקת. הלוואי ונזכה. אמן.